מועתז סמרה, עובד עיריית טירה, שלום לך. אהלן, שלום, שלום טל, מה שלומך? בסדר, אתה הכרת היטב את מנכ"ל העירייה, היית יד ימינו. קודם כל, ספר לנו מה התחושות ביום שאחרי. אני עובד ביום-יום מול המנכ"ל. להגיד יד ימינו זה נראה לי יותר מדי לא, אבל אני בן אדם שכן, בתקשורת יום-יומית איתו. הוא אדם... תקשיבי, אין מישהו בטירה, כמו שאמר הכתב שלכם, אין מישהו בטירה שלא יודע, לא מכיר את האדם הזה. אין מישהו בטירה שלא נעזר באדם הזה. הוא אחד המנהיגים הכי בולטים בטירה וגם מחוץ לטירה, בחברה הערבית. ואנחנו מדברים על בן אדם שהוא מגיע מהתנועה האסלאמית הדרומית, כמובן. כל מה שאכפת לו בעשייה שלו זה לעזור למוחלשים והאוכלוסיות המוחלשות. זה מרכז העבודה שלו. הוא אחד האנשים החזקים, אחד האנשים הכי כריזמטיים שיש בחברה הערבית. וחסר מנהיגים כאלו בחברה הערבית, הוא לקח על עצמו את האחריות. אז לאור הדברים שאתה אומר, על ההיכרות המורחבת של כל כך הרבה אנשים והערכה כלפיו, יש לך הערכה מי עומד מאחורי הרצח הזה? לא. כמובן שלא, עד הרגע הזה אף אחד לא יודע מי עומד מאחורי זה. וזה עבודה כמובן של ארגוני הביטחון, ולא עבודה של הציבור. אתם דיברתם על פיגועים קודם. מה עם הפיגועים שיש בחברה הערבית כל יום? הנה, לכן אנחנו מדברים על זה עכשיו. נכון, אתה צודק, יש הרבה מאוד... זה גם פיגוע. 150 רציחות מתחילת השנה. אבל אני רוצה לשאול לך, תגיד, עד כמה תקופת הבחירות המקומיות, באמת מהווה איום? עוד חודשיים. אז זה מהווה איום על נבחרי ציבור? יש קשר בין הדברים? אני לא חושב שיש קשר ישיר, אבל כמובן שיש איזשהו משהו תמיד ברקע, אבל פחות בקטע בחירות. אבל העניין הוא שהיום, אם את נבחרת ציבור, לא משנה מאיזה צד, לא משנה גם, יכול להיות, רק מספיק שאת נבחרת ציבור, את מאוימת. למה? כי יש לך כוח, יש לך משאבים, יש לך זה. וזה כל העניין. אבל יש כאלה שאומרים שיש חשש, מועתז, שארגוני פשיעה ינצלו את תקופת הבחירות כדי להעמיק את האחיזה שלהם בערים הערביות. אתה לא מכיר את הטיעון הזה? תקשיבי, בעבר לא היה לנו מקרים כאלו בבחירות, ותמיד היה כל מיני מחלוקות לפני בחירות, אבל בחיים לא הגענו לרמה של אלימות או רמה כזאת. כן. אני לא חושב שזה קשור בכלל לתחרות של בחירות. זה יותר קשור לעניין של, אוקיי, אני מנהיג, אני יש לי כוח, יש לי זה, אז בטח שיש הרבה אנשים שרוצים לקחת מהכוח הזה, אז אוקיי? אז בגלל מאבקי הכוח האלה, אולי כן יש היגיון בהחלטה של השר סמוטריץ' לפקח על מנגנוני העברת הכספים לרשויות הערביות, כדי לוודא שהכספים בהמשך לא יגיעו לארגוני הפשיעה? אולי צריך לפקח כן על הכספים, אבל לפני שנדבר על הכספים, צריך לפקח על מה שקורה בחברה הערבית. במקרה אתמול נהרג נבחר ציבור, אבל כל יום נהרג צעיר ערבי באחד הכפרים או באחד היישובים הערבים. כן. והגיע הזמן שגם נפסיק כאילו לתקוף את נבחרי הציבור הערבים. בסופו של דבר, הנה, גם זה מגיע אליהם. אז כן. אנחנו צריכים שהמדינה תיכנס, ואנחנו צריכים שהמדינה תפעול, ושהמדינה תיקח אחריות על כל מה שקורה, כי אין בידיים שלנו שום כלים לטפל או למגר את התופעה של הפשיעה מהחברה הערבית. כן. ואני ממש נגד כל אלו שעכשיו יוצאים בהתקפות חריפות נגד נבחרי ציבור. זה לא קשור לנבחרי ציבור. הנה, אתמול נהרג נבחר ציבור. אתמול רק נהרג נבחר ציבור, וזה מראה שגם נבחר הציבור הוא מאוים. וזה אומר שיש שליטה של גורמים שאנחנו לא מכירים. והגיע הזמן שהמדינה תבוא ותאכוף את החוק ביישובים הערביים, כי אנחנו אזרחים. מועתז סמרה, עובד עיריית טירה, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. זה כיף, תודה.